איזה חריצים יפים, אה? נשים קצת גלזורה פה, את הרוטב אונגי, ניתן זה לשבת, ואחרי זה אנחנו נצלה את זה על הגריל, עד שהוא מתקרמל, סוספנדד, לא שהוא נוגע בשום דבר, אלא רק מהאש עצמה, ויהיו פה מספיק ידיים בשביל שנעשה פלייטינג על כל הסרחות במקביל. הצלופח אונגי נעלם כמעט, והיום חלק מגיע מסין, חלק מווייטנאם, לא באיכות היפנית, וחסר לו הרבה מאוד טעם והרבה מאוד עדינות, וכולם מנסים למצוא צלופחים יפנים. הצלופחים שיש לנו פה הם צלופחים יחסית בינוניים, הטעם שלהם לא מספיק טוב, המקור שלהם הוא בהחלט לא יפן, ולכן אנחנו לא משתמשים פה במטבח. הלוואי והיה לנו חומר גלם איכותי שאנחנו יכולים להוציא אותו, אונגי כזה. הלחץ במסעדת A היוקרתית של יובל בן נריה מורגש היטב. לראשונה בהיסטוריה של מאכלי הים עומד בן נריה להגיש לאורחיו מנה מבשר צלופח שנוצר במעבדה. זה אירוע מרגש. אצלי זה מתבטא בעיקר בעצבים. אני לא כל כך נהנה מאירועים כאלה, אבל אנחנו נעשה את המקסימום. Try to enjoy and thank you for coming. This is something, already, based on tradition and the daily life culture of Japan. So I'm really looking forward to your innovative eel, and definitely maybe sometime in the future, it's going to be our dream to see your eel dishes all around the world, no matter where you are. את הצלופח תרבתה ופיתחה חברת הזנק קטנה מרחובות בשם פורסי, על בסיס מחקריו פורצי הדרך של פרופסור יפתח נחמן. אני מאוד מתרגש, כמובן, יצא לי להשתתף בטעימות של חברות בשר מתורבת, אבל כמובן פה זו פעם ראשונה שאני זוכה לטעום מוצר דגי, וההתרגשות היא מאוד גדולה. בנוזל אדום במעבדה של פורסי באזור התעשייה של רחובות מתערבלות רקמות של צלופחים. הן נוצרו מתאי גזע של צלופחים מזן יפני ומוזנות כאן בחומרים צמחיים בלבד. זה בעצם חוות הדגים של העתיד. מפה אנחנו מגלים תאים של איזשהו דג מודל, ואנחנו מגיעים בסוף למוצר הסופי שלנו. צלופח הוא מאכל מסורתי ביפן שמוגש ונאכל בתאווה כבר מאות שנים. הבעיה היא שהוא נדיר. כדי לספק את הביקוש, נוהגים היפנים ללכוד את הצלופחים בים כשהם זהירים, ואז לגדל אותם בבריכות. להרבות אותם בעצמם הם לא הצליחו. לכאן בדיוק נכנסת פורסי. אז החברה שלנו מפתחת טכנולוגיה שבאמצעותה אנחנו יכולים לייצר אורגנואידים או רקמות או מוצרי מזון מכל חיה שקיימת. אנחנו בוחרים להשתמש בחיות שהן קודם כל ממקור דגי, שנית בסכנת הכחדה, דבר שלישי, העלות שלהם היא מאוד מאוד גבוהה, עלות הייצור, עלות הגידול שלהם, ושיש להם שוק גדול. אם הכל ילך כשורה, המוצר של פורסי יגיע למסעדות ביפן ב-2025. אז בספטמבר השלמנו סיבוב עם תאגידים יפנים גדולים ורציניים, שהאמינו בנו מאוד ועדיין מאמינים בנו מאוד. הולך להיות אישור רגיל של מוצר מזון, כמו שנעשה לכל מוצר חדש. אני מאמינה שיהיה זמן אישור שהוא תואם לזמן אישור של חברת בשר רגילה. בין 4 ל6 חודשים. יש לנו פה דוגמה של הצלופח. הטקסטורה שלו הרבה יותר רכה, יש לו פלייקים שמתמוססים בפה, ויש לו גם מין, נקרא לזה עצמות קטנות, שאוכלים אותם, זה חלק מהמוצר, לא מוציאים אותם, ומרגישים אותם בצורה מאוד מאוד עדינה בביס. וזה אחד הדברים היפים שהצלחנו להגיע אליהם, שהטקסטורה באמת בפה הוא די נמס, ועדיין מרגישים את העצמות הקטנים האלו. למה לתרבט דווקא צלופח ולא נגיד את נסיכת הנילוס? פשוט מאוד. צלופח הוא אחד הדגים היקרים ביפן, יקר לפחות כמו טונה כחולת סנפיר. השוק שלו מוערך ב$4 מיליארד לשנה. המחיר של הצלופח הכפיל את עצמו בשנים האחרונות, ושאתה יושב במסעדה ביפן ואתה מחשב את ה-120 גרם שאתה מקבל למחיר לקילו, זה מחירים שמגיעים לאזור ה$200 לקילו. זאת אומרת, דובר בדג מאוד מאוד יקר, שגם מקל עלינו כחברת בשר מתורבת להביא ייצור של מתחת 10 ואפילו מתחת $5 לקילו. Best unagi is like a one piece. Yeah, you can get 100, yes, $100.
$100 Yes. per kilo? No per kilo. The one size. One portion. ים הסן עזב את יפן בגיל 21, ומאז מבשל בעולם אוכל יפני, קודם בניו יורק ובשנים האחרונות בישראל. So it has many protein, many vitamin. That's why like when you are tired, like to make it energy. Yes. Prepare the change in the season. You know, people don't want to easy to get sick like this. So like you need to be make a, power. People eat unagi. הצלופח עובר תהליך ממושך של עידוי, השריה וצלייה על גריל פחמים. הקיץ נחשב לעונה שבה יפנים חוגגים על צלופחים, אבל עבור מרביתם האפשרות לאכול צלופחים איכותיים היא בגדר חלום רחוק. Sea eel went to the ocean one. I never got the chance to eat, but they say it's very good. Yes, I had many times, but I never got chance. It's very expensive. Yeah, very expensive because when they very few amount they can get. So when they get, it's finished on the area. קודם כל, היפנים הם גם שמרניים, אבל גם אוהבים מאוד לנסות דברים חדשים. אז כשאנחנו עכשיו חזרנו מיפן, מתערוכה מאוד גדולה שנקרא סושי טק, ססטיינבל הייטק, הייתה המון התלהבות לנסות לטעום את המוצר. בכלל, צלופח, אונאגי זה סוג של כמעט דת שם ביפן. אז היה לנו צלופח מסוג קונגר, שזה צלופח שקיים אצלנו בים תיכון. זה מין מאוד גדול, זה 3 מטרים, 100 פלוס קילו, וזה באמת הפעם הראשונה, אני חושב, באקווריום שמישהו ראה אותי קצת משקשק בתוך החליפת צלילה. צלופחים מאוד מאופיינים דבר ראשון בצורה שלהם. מאוד מזכירה נחש, גם ההתנהגות שלהם, השחייה שלהם, היא קוראים לה אנגליופורמיה. בעצם הם זזים במין תנועה כזאת סוצלת, שהם יוצרים מין גל כזה שרץ לאורך כל הגוף, ובעצם מזיז אותם קדימה. ולכן, בגלל הצורה המאוד מאופיינת הזאת, הרבה דגים קוראים להם צלופח, אבל הם לא צלופח. למשל, הצלופח החשמלי, שהוא בכלל לא שייך למשפחת הצלופחים. You know what that sound is, Highness? Those are the shrieking eels. They always grow louder when they're about to feed on human flesh. הפיתוח של פורסי עשוי לחולל מהפכה לא רק במטבח היפני, אלא גם בענף הדייג העולמי. כרגע כל הצלופחים האמריקאים והאירופאים נמצאים בסכנת הכחדה, וזה בעקבות אופן הרבייה שלהם. בעצם המאפיין החיים של הצלופחים הוא כזה שהם גדלים במים מתוקים. כשמגיעים לגודל רבייה, הם מתחילים נדידה מאוד ארוכה של עשרות אלפי קילומטרים לעבר צפון האטלנטי, למקום שקוראים לו ימת סרגסו. בעצם זה אזור שהוא תחום מכל סביבו בזרמים מאוד חזקים, אבל בפנים נוצר עמודת מים שיש בה תנאים רגועים. ובתנאים האלה גדל העצה שום הסרגסו, ומכאן השם. פורסי אינה החברה הראשונה שמציעה בשר מתורבת מרקמות בעלי חיים, אלא שבעוד שבשר בקר הוא עדיין מוצר נגיש, הצלופחים נכחדים ואולי לא יהיו עוד. אבל אותם זרמים גם כל הזמן מביאים לתוכה כל השברי פלסטיק ודברים כאלה, ובעצם הם יצרו אי צף של פלסטיק בתוך ימת סרגסו. הרגע הגדול הגיע, האורחים של פורסי טעמו את הצלופח המתורבת שצלה עבורם בן נריה, ומוכנים לחרוץ את גזר הדין. לא, זה מזכיר לי בטעם ביפן, כמו אני מרגיש בבית. תודה. ולדן. אירוע הטעימות של פורסי, בפעם הראשונה בעולם הגשנו בשר מתורבת של צלופח ועוד מנות נוספות של דגים מתורבתים. זה הישג מאוד משמעותי עבור החברה. מרגש בשבילי שהרגיש לי כאילו קלענו לחך של היפנים ומה שהם מחפשים.